אדם צריך להיזהר, לשמור את עצמו, אדם צריך לשמור את עצמו, הוא לא יודע מה יעמוד איתו ומה יעמוד נגדו, מה יושיע אותו ומה יחריב אותו, מה יעזור לו ומה יהרוס לו. אדם צריך להיזהר בחיים, בכל צעד ובכל שעל בחיים שלו. אדם צריך להיזהר, אדם לא יודע, כי מלאכיו יצווה לך, שתי מלאכים הולכים עם האדם, שתי מלאכים הולכים עם האדם בכל מקום. והמלאכים האלה, אם הוא עושה טוב הם טובים, אם הוא עושה רע זה מלאכים רעים, הם מלאכים שחורים, מלאכים לא טובים. אתה מקלל בן אדם, הזוהר הקדוש אומר, יש בשמיים מחסן ענק שקוראים למקום הזה חובה, שהוא מלא במלאכים שחורים, רבבות של מלאכים שחורים. אתה מקלל מישהו, המלאכים הולכים מתפסים בכללה, מסובבים אותה עליך. הכללה שקיללת, הוצאת מהפה ירית החץ, החץ הזה יכול להסתובב ולבוא אליך, אתה לא יכול לדעת, יתפס, לא יתפס, הוצאת הכללה, אדם כועס, מקלל את מישהו, מה אתה, אדם עושה בכביש, מישהו מצפצף, הוא ימח שמך, מה ימח שמך? ימות בשביל שצפצף לך, אתה משוגע. האדם יחשוב, מה, הוצאת הכללה, המלאכים האלה ירדו, תפסו את הכללה שהוצאת, תפסו אותה. מתי שבבא סאלי היה ילד קטן, צעיר, הוא קילל מישהו, רבי מסעוד אבוחצירא התחיל לצעוק עליו, אמר לו, אתה צריך רק לברך אנשים ולא לקלל אנשים. יש זמנים שצריך לקלל אנשים, זה מתי שאנשים, בעם ישראל, עם ישראל היה בגלות הרבה, והיה זמנים קשים, אז עשו בעם ישראל, פעם היה בדין, היה כך, אחר כך בגלות, אז עשו אדם שחוצה קו ועושה דברים קשים נגד כלל עם ישראל, אז עשו דבר פולסא דנורא, שהיו הורגים את האדם הזה עם כללות, עם דברים, זה דברים שחוצים קו מהדברים שרוצים להחריב את עם ישראל.